نحن عمرين نحن لصنع الجسم نحن روح وعشان نحن مرجشين مثل روح بس كلنا موحدين وشلبين مرحبا زي عمر هيت ماشو كذا بام هاري كريشنا ما انت خوشب على ده ما انت مرجيش انا لا ادري ما انا مرجيش شخسر لي جوينت اوكي Когда-то что-то такое видели? Нет. Пение? Это пение мантр. Вы читаете, поете мантру, и у вас очищается сердце, и ум, и все отлично, все хорошо. Это медитация. Какая-то религия? Нет, это медитация, это относится к йоге. Как вас зовут? Меня Адольф зовут. Адольф, очень приятно. Рама. Харе Кришна. Спасибо, Адольф. Всего хорошего. Спасибо за фото. מנטרה זה לפתוח את הראש, אתה מחשיב את עצמך בתור מישהו עם ראש פתוח? כן. הכי טוב. הרי קרישנה, תשאיר ותהיה שמח. תודה. ראית משהו כזה פעם? הרי קרישנה? מה אתה חושב על זה? מה אתה מרגיש? אני לא יודע במוזיקה. טוב, פנן? וואלק פנן? איזה יופי. אנחנו לסנע על ג'יסם, אנחנו רוח, חביבי. אנחנו רוח. מעלם. אנחנו עבדולה. אללה אכבר. אללה אכבר. לא הילה, לא הילה לה. אז קרישנה, אישברה, אללה, אותו דבר, אותו דבר. אתה שר ואתה מאושר, כי אתה בלב, אתה בלב עם אללה. ככה. תודה, מה שמך? מה שמך, חביבי? מוחמד. מוחמד, מי אסמי? רם. רם? רם? כמו רמאללה, רמה. רמה. רמה? נעים מאוד. ראית משהו כזה פעם? לא פעם, מלא פעמים ראיתי אותה. ומה אתה מרגיש שאתה שומע כשאתה רואה את ה... מה אני מרגיש? כן. שחסר לי ג'וינט. אוקיי. כן, אתה שר ואתה נזכר בהיי, כי אולי זה מזכיר לך היי בנטורל. אולי, משהו כזה, כן, בדיוק. שמעת על מנטרה לפני? כן, בטח, בטח. מנטרה זה לשחרר את הראש. כשאנחנו משחררים את הראש, אנחנו מגלים שכל ההיי כבר בפנים, בלב. יפה מאוד. מה שמך? יפה מאוד. יאן. יאן, נעים מאוד, רמה. נעים מאוד. נעים מאוד. יום טוב, יאן. הרי קרישנה. יום טוב.
like this before? No. Hare Krishna chanting, mantra? No. Meditation? No. Yeah, mantra means to free the mind. Are you open-minded? No. Oh, okay, well, if you chant, you feel the bliss of the heart, of the soul, in the heart. Maybe that's why you're smiling. Yes. Thank you for the time. Hare Krishna. Thank you. מה הכי יפה בשבילך כשאתה רואה? המוזיקה נעימה, המוזיקה... המנגינה נעימה, באמת. כל הכבוד. תודה חביבי, יום טוב. Here's Prabhu distributing books there on the side. Hare Krishna. אתה מרגיש שאתה שומע את השירה, אני רוצה להיות שייך יותר. אוקיי, אז אתה פשוט... ראיתם משהו כזה פעם? לא, אף פעם? מה אתם מרגישים? אני לא מבין מה הולך פה. מנטרה, שמעת על מנטרה פעם? גם לא. מדיטציה? מנטרה זה לפתוח את הראש, לשחרר את הראש. אוקיי. וכשאנחנו משחררים את הראש, אנחנו מגלים שהנשמה היא תמיד מאושרת. מה מגניב? אתה כבר קצת מחייך, נכון? מה שמכם? איב. איב? איב, כן. איב, איב ו? ניק. נעים מאוד לי, רמה. הרי קרישנה. אני מכבד כל בן אדם, נראה שמח, נראה טוב. אתה רואה בזה משהו שונה ושמח. עושה לך שמח כשאתה שומע הרי קרישנה. יש אנשים שמחים, אני שמח גם בשבילם. אוקיי. למה? אני מנגן עוד. אני לא מוזיקאי, אני רופא שיניים. אוקיי. אבל אני גם מנגן. אוקיי, אתה מוזיקאי. אבל הצלילים נראים יפים, צלילים טובים. ראיתם משהו כזה לפני? לא? ומה את מרגישה כשאת רואה את השירה, שומעת? ממש יפה, זה מרגש גם. זה מרגש אותך בלב. זה מנטרה, שמעת על מנטרה פעם? לא. מנטרה זה לפתוח את הראש ולהיכנס ללב. ובגלל שהלב תמיד מאושר, אז אנחנו ישר מאושרים. מה שמח? שוי סמק? סיוואר. סיוואר, נעים מאוד, רמה. נהר אקסלעי. You from India, so you should join us. Now, what are you doing here? What do you feel when you see your culture here? Yeah, I feel like, it's like, I feel that I'm not away from home. Oh, you feel at home. You feel it's close to your heart, it touches your heart. What is your good name? My name is Saikat. Saikat, nice to meet you, Rama, Ramachandra. Oh, thank you. Have you seen anything like this before? Yes. It's Haifa. It's a... You're familiar already with Hare Krishna, yoga. You heard about yoga? Yes, sure. Yoga. Okay, so this is, it's called mantra yoga. You chant these mantras and you feel free from stress, anxiety, this is like for that. Us. You don't look stressed though. No, but we are nice. Stressed. We are very inside. And what do you feel when you hear this chanting, the mantra? Nice. It's pretty. Yeah. Okay, nice. Yeah, the more you chant, the more you realize that when we're free of stress, we're naturally blissful. Yeah. Thank you for the time. Have a day. Yoga. Have you seen anything like this before? You've seen anything like this before? Like chanting? И что вы чувствуете, когда ты, когда вы слышите мантру, медитацию? Мне очень нравится, например. Вы чувствуете хорошо в сердце? Да, вообще здорово. Окей, да. Почти иду. То есть мне, ну, классно это. Окей, как вас зовут? Вероника. Вероника, очень приятно, Рама. Books not bombs, right there, Haifa, Israel. Epic. Pama Shukaze? Right, Pama Shukaze? Pama Shukaze? Okay, Shirash and Hare Krishna. Yeah,
ואני רואה שאת מחייכת, מה זה גורם לך להרגיש בלב? אני מחייכת כי אני שומעת את השיר, אני אוהבת את השיר. את אוהבת את השיר, זה מגיע לך בלב. תודה, תודה לך. טוב, שבוע נעים. ראית משהו כזה פעם? מה זה? משהו כזה ראית פעם? לא. לא, פעם ראשונה. כן. מה זה גורם לך להרגיש? מה אתה מרגיש שאתה רואה? אני מכיר אותם כבר כל מיני כבר... אה, אתה מכיר. כן. ומה אתה מרגיש כל פעם שאתה רואה אותם? זה חמוד. זה חמוד. זה עושה לך טוב בלב. כן. ומה הכי עושה לך טוב בלב? לראות. לשמוע, לראות, לראות את הצבעים. אנשים שמחים. אנשים שמחים. תודה. מה שמך? משה. משה, נעים מאוד. תהיה בריא מותק. גם לך. שבוע טוב. ביי מותק, ביי. אתה מרגיש שאתה שומע אותם שרים? אני מרגיש טוב מאוד מאוד. זה נגיע. ממש בלב. בדיוק. תודה. זה עושה לי טוב גם. זה, קוראים לזה מנטרה, שמעת על מנטרה? לא. מנטרה זה לפתוח את הראש. כל פעם אני שומע את זה, אוקיי. אני על היום ו... אוקיי. וזה עושה ככה. כנראה זה מעניין אותך ולא שמעת. כן. אז כן, מנטרה זה מהמילה לפתוח את הראש, וכשאנחנו פותחים את הראש, במדיטציה אנחנו נכנסים ללב. ממש ללב. וכשאנחנו נכנסים ללב אנחנו יוצרים קשר גם עם אללה, עם אלוהים ככה. ובגלל זה אנחנו מרגישים אושר, כי כל האושר הוא אצל אלוהים, אצל אללה. להילה, להילה, לא, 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 לא. תודה. תודה רבה. אתה צריך להגיד הרי קרישנה, הרי קרישנה. Anything like this before? Only on the movies. Only in the movie. And what do you feel when you see that in real life? What do you feel? What do I feel? Eh? It makes me happy. You feel happy? Yeah. You heard about mantra? Yeah, of course. Yeah, mantra is a natural tool to make you happy all the time because it disconnects you from the mind, from the future or the past. It brings you to the present when you're always happy. Thank you. The great secret. Have a good day. ראית משהו כזה פעם? לא. ומה את מרגישה כשאת שומעת את זה או רואה? זה יפה לשמוע את זה. זה גורם לך להרגיש טוב. שונה, הכל טוב. מה זה גורם לך להרגיש שאתה שומע אותם? וואלה, מבסוט. זה גם נהיה שמח, צחוקים. זה נקרא מנטרה. צחוקים, אחינו, צחוקים. שמעת על מנטרה? קצת ליהנות בחיים, קצת לזה, למה כל המדיקה. כן, הלב כבר הוא מקור האושר. יש לנו את כל האושר שאנחנו זקוקים לו, אבל הראש לוקח אותנו לפה או לשם. אז מנטרה זה שיטה להתחתק מהראש ולהיכנס ללב. נגיד, אחינו, לאיפה זאת? היוטיוב לדף שלי, רמה. ליבינג רמה. ראית משהו פעם כזה? לא. זה נקרא מנטרה, מדיטציית מנטרה. אנחנו עושים את זה לא רק בישיבה, אבל גם כמו תהלוכה כזאת. וכשאתה שר, אתה מאושר. זה מאיר את הילד הפנימי שלך. כן, כן. מה שמכם? אדם ומודי. אדם ואודי? אדל ומודי. אדל ומודי, נעים מאוד. תודה, תודה. שרפנה, שרפנה. מאוד, אלה מרחבה הבא. מרחבה. זה אומר... כזה פעם? מה זה? מנטרה. מה זה? מנטרה. שמעת על מנטרה? לא. אתה שר ואתה ישר מאושר. שר ומאושר? בדיוק, כן. כי זה מוציא אותך מהראש, מכניס ללב. ובלב כולנו מאושרים. נשאר מאושרים. יאללה. הרי קרישנה, הרי קרישנה, קרישנה קרישנה, הרי הרי. הרי רם, הרי רם. רם רם, הרי הרי. הרי קרישנה, הרי קרישנה. הרי קרישנה. שמעת על מדיטציה? כן.
ומה זה גורם לכן להרגיש שאתם שומעות מדיטציה? זה מאוד מרגיע. זה מרגיע אתכן, אוקיי. זה מנטרה, מנטרה זה משחרר מהראש ומכניס את הלב. נכון. ובלב כולנו מאושרים. זה חיבור לנפש. אנחנו אומרים, אנחנו לסנוע על ג'יסים, אנחנו רוח. נכון. ואז שאנחנו מרגישים את הרוח, אז כולנו מאוחדים ושלמים והכל. נכון, תודה. תודה, תודה לכם. יום טוב, תודה. נהר אקסאי. תודה. רמה רמה. רמה רמה. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Toda Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna ראית משהו כזה פעם? וואלה לא. ומה אתה מרגיש שאתה שומע את השירה? וואלה שמחה, שמחה גם אני שמחה בלב. מה הכי משמח אותך לראות? לראות ככה, אתמול אנשים ככה מתחפשים, שמחים, זה נקרא מנטרה. מנטרה זה לפתוח את הראש, אתה פותח את הראש ואתה נכנס ללב. הלב כבר מוסף. מה אתה אומר? כן, יום טוב. ביי.